חברים, תודה שהצטרפתם לעמוד. היום אני מביא לכם עוד סרטון, אני מקווה שתהנו ממנו. אני אשתדל לדבר תוך כדי, כי הסאונד לא כזה טוב, אין לי עדיין מיקרופון לגופרו, אבל מקווה שתהנו. להתאמן על ווילי, ננסה לעשות פה כמה פעמים. אני עוד נמצא בהתחלה, ננסה לעשות את זה. פה זה שביל, הם הולכים לים מכאן. אני בא לפה בתור ילדים.
wrecking ball, and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. עכשיו הבנתי מה עשה לי את הרעש בנסיעה. אני לא מאמין. איזה מזל שזה לא עושה נזק.